סלד ופטל, כמו שאת אוהבת, שהם גם טבעוניים וגם ללא גלוטן. מעולה, זה נשמע מהמם, ואני אחזור אלייך בהמשך גם כדי לטעום. ואנחנו נצא לדרך, איתי יושבים כבר עכשיו דוקטור מיכאל עזרחה, שלום. בוקר טוב. בוקר טוב, מיד נברר איתך איך השיגו כמה וכמה כוכבים את החיוך המקסים שלהם. ולצדך דוקטור ליאת ברזילי יוסף, רופאה פנימאית ואנדוקרינולוגית, המרכז הרפואי מאיר בכפר סבא. בוקר טוב. בוקר אור. הרבה נשים סובלות מפעילות לא תקינה של בלוטת התריס, ואני אשמח אם נתחיל בכלל מלדבר על מהי בלוטת התריס ולמה היא כל כך חשובה. אוקיי, אז קודם כל, בלוטת התריס זה בלוטה הכי גדולה שיש לנו בגוף, נמצאת בתחתית הצוואר, צורתה צורת פרפר. הבלוטה הזו, כמו כל הבלוטות בגוף, יש לה תפקוד מאוד מאוד חיוני, אבל היא ספציפית בהחלט עם תפקיד חשוב ביותר. היא מפרישה הורמונים, שזה חומר חלבוני, שבא ומשפיע על שאר תאי הגוף. ולמה היא כל כך חשובה? כי למעשה היא זו שאחראית על חילוף החומרים שלנו, על מה שאנחנו קוראים מטאבוליזם מהיר, איטי, מאוזן, אחראית על קצב הלב, על ויסות טמפרטורה בגוף, על חוזק השרירים, על התפתחות, התפתחות קוגניטיבית והמוח של העובר, הרבה הרבה תפקידים שהם בהחלט רלוונטיים לכל תאי הגוף. בגלל זה יש גם המון דברים שכשאנחנו מקבלים אותם ביחד, זה יכול להעיד על איזושהי בעיה בבלוטת התריס. למשל, אם סובלים מעייפות כרונית מאוד קשה, השמנה קיצונית או ירידה במשקל קיצונית, שעל פניהם נראים ללא סיבה. אז מה באמת, את יכולה למנות לי את התסמינים העיקריים שבגינה מגיעים ומגלים אי תפקוד בבלוטת התריס? אז קודם כל, באמת ציינת שהרבה הרבה תלונות שאנשים מתלוננים, אנחנו בסוף מגלים שזה הבלוטה. זה יכול להיות ממגוון, מספקטרום רחב של תחומים. אז רק נתייחס שיש מצבים שהבלוטה עובדת בתת פעילות, ויש מצבים שהבלוטה עובדת בעודף פעילות. וכשמגיעים אליי פציינטים למרפאה, אני אומרת להם, זה תחשבו על מצב של היפר ומצב של היפו, ממש. כמו שאומרים. אז במצבים של תת פעילות, שהבלוטה עובדת לאט יותר, אנחנו באמת נקבל מין slow motion, כן? חילוף חומרים יותר איטי, עצירות, עלייה במשקל, קצת בצקות, קצב לב יותר איטי, טמפרטורת גוף יותר איטית, הכל יותר איטי. בהחלט העייפות האופיינית, בהמשך יש עוד תלונות נוספות, נשירת שיער ודברים אחרים, בעיות בווסת. מנגד, אם הבלוטה עובדת מהר מדי, זה בדיוק, אני לפעמים באים אנשים עם בעיה של עודף פעילות, אני אומרת להם, זה כאילו אתם 24 שעות, 24-7 בחדר כושר. אז הם יתלונו, כן, עובדים, דוקים. הם יורדים במשקל. בצורה שלא מוסברת, קצב הלב מהיר, חום, חם להם, הם מזיעים, מרגישים בהיפר, עצבנים, לא ישנים טוב, שלשולים, יציאות תכופות. גם פה כמובן תמיד השיער והווסת וכזבים שבאים תמיד גם ככה, אבל אני אומרת, זה הצד ההיפר. כן, ומה הגורמים? יש גורמים שונים להיפו או להיפר של עבודה של בלוטת התריס? אז בהחלט זה יכול להיות דברים דומים שהולכים ככה לכיוונים שונים. לדוגמה, אחת הסיבות השכיחות לתת פעילות זה מחלה אוטואימונית. זה בעצם נוגדנים שהגוף תוקף איבר בגוף שלנו. יש הרבה מחלות אוטואימוניות, אבל אחת המחלות זה מטשימוטו או תת תריסיות, שזו הסיבה המובילה לתת פעילות של הבלוטה. נוגדנים שבאים ותוקפים את הבלוטה, ועורסים אותה לאט לאט בקצב משתנה מבין אדם לבין אדם, עד כדי כך שהבן אדם אין לו את הבלוטה, היא לא מפרישה את ההורמונים, והוא זקוק להורמונים חליפיים. סיבות נוספות לתת פעילות, ניתוחים שהסירו את הבלוטה, בלוטה שעבדה בעודף ונתנו לה טיפולים כדי להרוס אותה, בין אם זה ניתוח או טיפול ביוד. זה בערך בגדול הסיבות לתת פעילות של הבלוטה. כן, ומה עם יתר פעילות? עכשיו, יתר פעילות, כמו שאמרתי, שיש מחלות אוטואימוניות שתוקפות הבלוטה והורסות אותה, יש נוגדנים אחרים שיכולים להפעיל את הבלוטה, בעצם להיקשר לבלוטה ולגרום לה לעבוד ללא כל בקרה. בגוף שלנו כל בלוטה יש לה בקרה, בלוטת התריס מבוקרת על ידי בלוטת יתרת המוח, והנוגדנים האלה באים ופשוט מפעילים אותה איך שבא להם. וזה בעצם משהו שנקרא מחלת גרייבס. הבן אדם לא זקוק לכל ההורמונים, אבל אין לו ברירה, יש לו נוגדנים שמפעילים את הבלוטה, זו אחת הסיבות. סיבה נוספת, דרך אגב, זו סיבה יטרוגנית. מה זה יטרוגני? משהו שאנחנו הרופאים גורמים. אנחנו נותנים טיפול בהורמוני בלוטת התריס מסיבות כלשהן, אם זה תת-תריסיות או אחרי, כמו שאמרתי, ניתוחי כריתה, ואנחנו לפעמים נותנים מינון קצת גבוה. ולכן זה גם יכול לגרום לעודף פעילות של הבלוטה. סיבה נוספת שאני מכירה כתזונאית, זה באמת חוסר כרוני בצריכת יוד. למשל בתזונה שהיא לא מוזנת, או בתת-תזונה מאוד קשה שמגיעה מאי אלו סיבות. אז גם פה, כמובן, אני מניחה שצריך לשים לב גם לרקע התזונתי. ומה באמת עושים כדי לטפל בכל אחת מהסיבות האלה? אז עוד פעם אני אתייחס לתת פעילות ולעודף פעילות נפרד. בהחלט, כן.
בתת פעילות, לכאורה, הדבר מאוד פשוט. יש לנו כדורים, אמנם היה את כל הצעקה הגדולה במעבר בין האלטרוקסין הישן לאלטרוקסין החדש, אבל היום יש לנו כדורים שסך הכל... נראה לי שהצעקה הייתה כי פשוט לא הודיעו להם שזה מתרחש, וזה הוציא אותם מאיזון. ובצדק, זאת אומרת, היה שם... כן. כי זה, כמו שאמרתי, הורמונים קריטיים לחיים, ואם אנחנו לא מקבלים אותם, האדם מרגיש חסר משמעותי שלהם. בתת פעילות, אכן הטיפול, לתת את הטיפול החליפי עם מעקב של בדיקות דם, בדיקות הדם מאוד אמינות בדרך כלל. רוב האנשים מסתדרים, זה טיפול כרוני, הרבה פעמים לכל החיים. עד כמה נפוץ, אגב, לעשות ניתוחים להסרה של בלוטת התריס, או חלק ממנה בעקבות, למשל, השימוטו, או סיבה אחרת? הניתוחים הם בדרך כלל מכמה סיבות. סיבה של גידולים, אם באמת מצאנו גידול בבלוטה. סיבה אחרת, אם הבלוטה מסיבה כלשהי מאוד מאוד גדלה, עד כדי כך שהיא לוחצת על איברים סמוכים, וזה יכול לגרום לבעיות בליעה, בעיות נשימה. השימוטו בדרך כלל תופעות של תת-טריסיות, זה לא הסיבה לניתוח. בעיקר הסיבה זה מצבים של עודף פעילות, גידולים, וכמו שאמרתי, קשריות או גידול של הבלוטה, שיכול להיות שפיר, אבל מפריע פיזית. כן. והדבר היחיד שנשאר לי עוד להוסיף, זה איך מטפלים בעודף פעילות. בהחלט. שבעודף פעילות אנחנו מבינים שהבלוטה עובדת מהר מדי, ויש מספר סיבות, אבל בגדול הטיפולים הם שלושה. הטיפול הבסיסי ביותר זה תרופות שמשבשות את ייצור ההורמונים של הבלוטה. אפשרות נוספת זה לתת טיפול ביוד רדיו-אקטיבי. כמו שאת אמרת, הבלוטה ניזונה מיוד, וכשאנחנו נותנים טיפול בקפסולה של יוד רדיו-אקטיבי, היא מתרכזת בעיקר באזור הבלוטה והורסת מקומית על ידי הקרינה הרדיו-אקטיבית את הבלוטה. והדרך השלישית היא ניתוח, שזה עוד פעם לעודף פעילות, והרבה פעמים הבן אדם הופך להיות, כמו שאמרתי, בתת פעילות, אבל הרבה יותר קל לאזן מטופל של בלוטת התריס שהוא בתת פעילות מאשר בעודף פעילות. אז למדנו שיש שתי צורות שונות, וגם מה עושים בהיפר ובתת פעילות. המון תודה לך, דוקטור ברזילה יוסף. ואנחנו עוברים לעניין הבא, כמה וכמה מהכוכבים הגדולים שאנחנו מכירים לא באמת נולדו עם החיוך המושלם.